עולם הרפואה נמצא בעיצומו של עידן דיגיטלי, וככל שהזמן עובר, כך יותר ויותר הטיפול הרפואי מסתמך על טכנולוגיות חדשות. עד היום, רכישת המיומנויות הנדרשות לשימוש בציוד רפואי התבססו על הדרכות פרונטליות, במהלך משמרת עם חומרי לימוד מודפסים ללא בחינה מסכמת וניהול הרשאות דיגיטלי. התוצאה, איך לומר, לא מספקת. מטכניקה אקדמי הגיעה להציג פלטפורמה מודולרית המאפשרת למידה מהירה ויעילה. קורסים אינטראקטיביים, סרטוני הדרכה בעברית, הדמיות תלת מימד, מבחנים מסכמים המותאמים לקונפיגורציות והנהלים של המוסד הרפואי. הפלטפורמה זמינה כאתר ווב וכאפליקציה. מטכניקה אקדמי, מרכז ההשערה והדרכה דיגיטלית. פתרון אחד למדריך, הצוות הרפואי והמוסד הרפואי.